سودان آخرون نخناس إخوان. نحن قبالة انطلاقة الجهاد، الخيول جاهزة للانطلاق. معنا عفريت تاور سودان بريق يهودا والمرتجز. إمكان أن نخلط صفيم زينوك تاور ميزانيك ريشون أخراف إفريت بزينوك באופן צמוד. ברק יהודה שלישי, מורתג'יס באופן צמוד, וסודן מאחורה עם פאריס. עדיין טאוור שומר על ההובלה, טאוור מוביל. אפריט כבר תופס את ההובלה במקום הראשון, אפריט מוביל. ברק יהודה בורץ מאחורה, סודן גם בורץ מאחורה, אבל עדיין טאוור ואפריט במאבק צמוד. אפריט שני, טאוור ראשון. إخوان טאוור لا يزال في المقدمة. סודן עובר למקום השני, מורתג'יס האחרון. ברק יהודה שני עכשיו, ברק יהודה עובר למקום השני. טאוור עדיין שומר על ההובלה, טאוור ראשון מוביל, ברק יהודה בא מאחור. إخوان הסוסים עוברים לישורת כבר, טאוור עדיין שומר על המקום הראשון בהובלה, אבל ברק יהודה בורץ מאחור. סודן בריצה חזקה, סודן, ברק יהודה, טאוור ראשון. סודן, טאוור במקום הראשון, ברק יהודה, טאוור ראשון, וטאוור מגיע ראשון, ברק יהודה מגיע שני, סודן מגיע שלישי, מורתג'יס מגיע רביעי, وإفريت مجيء. تحية إخوان للحصان. طور في المرتبة الأولى.